נפגעי תאונות העבודה הוקם ב-1958 כדי להקשיב, לתמוך ולדאוג לחבריו, להחזיר אותם למעגל העבודה ולשמור על זכויותיהם. יש בו כיום כ-33,000 חברים, מהם כ-65% חזרו למעגל העבודה, בעזרת הארגון ומחלקת השיקום במוסד לביטוח לאומי. חוק הביטוח הלאומי התקבל בנובמבר 1953, בזמן תקופת הצנע. שלמדינה היו מגוון בעיות חוץ ופנים, ובכל זאת, בזכות שיתוף פעולה בין שרת העבודה, גולדה מאיר, וראש הממשלה דוד בן גוריון, נוצר החוק שמבטא את סדר העדיפויות החברתי. למרות המצוקה הכלכלית והמצב הקשה, גולדה ובן גוריון התעקשו להעניק רשת ביטחון סוציאלי, שאפשרה עזרה הדדית וקיום בכבוד לכל אזרח ועובד. החוק השתנה והתרחב במשך השנים, אבל ההתייחסות לנפגעי תאונות עבודה נשארה בעינה, כפי שבאה לידי ביטוי כבר בנוסח הראשון. שיתוף הפעולה האמיץ בין שני המנהיגים נתן את הבסיס למדינת הרווחה, אבל העמידה את השניים מול אלה שטענו אז, שעם גלי ההגירה הגדולים והמצב הכלכלי, חוק כזה הוא מותרות ובלתי אפשרי. לבסוף, האידיאולוגיה גברה על הכלכלה, והחוק אושר למרות התנגדות האוצר. כנראה שיש דברים שלא משתנים. היום כשיש נסיגה גדולה במדינת הרווחה, בעיקר בעשור האחרון, כשהפרטה בעיצומה וחוק ההסדרים אוכל כל חלקה טובה, יש חשיבות עוד יותר גדולה לארגון שלנו. במדינת ישראל, במהלך כל שנות קיומה, והיום אפילו יותר, אם אתה לא מגן על זכויותיך, סופך שהרשויות יקצצו בהם. לכן, אם הארגון לא יעמוד על המשמר, בעיקר מול משרד האוצר שמנסה כל הזמן לשים יד על קצבאות נכה ואלמנות העבודה, הם ייפגעו וישחקו במידה רבה. למשל, החל משנת 2006 שונתה ההצמדה של הקצבאות מהשכר הממוצע במשק להצמדה למדד, דבר שפגע בחברינו. אנו צריכים להילחם כל הזמן על שמירת זכויותינו, כי יש חשש וחרדה תמידיים לפגיעה בהן. אנו פועלים במקביל במספר חזיתות. מופיעים בדיונים בנושאים האלה ברשויות השונות, כולל הביטוח הלאומי ובכנסת. אנו נעזרים בלובי החברתי וחברי הכנסת, ולא מהססים לפנות לבית המשפט כדי לשמור על זכויות החברים, כמו למשל בנושא האלמנות עם בני זוגם. הארגון מעניק לחבריו סיוע משפטי חיוני, מיידע אותם בדבר זכויותיהם, כי אחרת הגורמים הרשמיים לא יעשו זאת. אנו מעדכנים את החברים על מגיע להם על פי חוק הביטוח הלאומי, מסייעים בשיקום הפיזי והכלכלי על ידי הקרן לעזרה הדדית. זה כולל מתן סיוע כספי של הלוואות ללא ריבית והצמדה ומלגות ללימודים. הארגון פועל גם ברמת הפרט. יש לו 4 סניפים, חיפה והצפון, תל אביב והמרכז, ירושלים והסביבה, באר שבע והדרום, שכולם שופצו לאחרונה כדי לשפר את ההנגשה. בכולם יש דלת פתוחה ולכל אחד יש גישה אליהם. החזון שלי, שנשמור על הישגי העבר בנושא זכויות נפגעי תאונות עבודה ואלמנות נפגעי עבודה, שאותם השגנו בעמל רב. לפעול למניעת פגיעה בקצבת האלמנה עם בן זוג. להמשיך ולקדם את נושא ביטוח החיים הקיים לחברים, ולהמשיך ולפתח גם את ביטוח הסיעודי קיבוצי שיכול בקרוב. לעדכן את הקצבאות ולמנוע את שחיקתן. להוביל חקיקה שתגן על זכויות חברי הארגון בכל תחומי החיים. לקדם את מועדון החברים להטבות והנחות ייחודיות לחברי הארגון.